אנחנו עוברים לגזרת הצפון, סקירה על המצב נכון להיום, מה שאנחנו יודעים, שיש הרבה יישובים מפונים, יש הפגזות ללא הרף, מי שעוקב אחרינו עכשיו בשידור וגם מוזמן לעשות לייק, סליחה שאני חוזר, ולתרום, אז רואה בחלק העליון של המסך, רואים כל הזמן אזעקות, נפילות, במטולה, באיילת השחר, בכל מיני אזורים בצפון. תן לנו איזה סקירה של מה קורה עכשיו בצפון, איפה אנחנו עומדים. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים, רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו עזועים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. טוב, קודם כל צריך רק לדעת שכשאנחנו מדברים על החיזבאללה, אנחנו מדברים על איראן, החיזבאללה זה פשוט הזרוע הקרקעית האיראנית, לא, זה לא ארגון שעומד בפני עצמו, ולכן כל פעם שאתה שואל מה החיזבאללה רוצה, תשאל בעצם מה האיראנים רוצים, מה הם רוצים להשיג. אז החיזבאללה למעשה ברגע שהוא פתח את האימות הזה בצפון, הוא עשה את זה משתי סיבות, אחת להפגין סולידריות, כן, יחד עם הממשל האיראני, להפגין סולידריות עם המאבק של, נקרא לזה, המאבק של הערבי ברצועת עזה, והדבר השני הוא להטיש את צהל ולפצל את הקשב שלו, גם מבחינה צבאית וגם מבחינת צבאית פיקודית, זאת אומרת, אם היום הרמטכ"ל עושה הערכת מצב, בעיקר היה עושה רק על רצועת עזה ומקד את הקשב שלו ברצועת עזה, אז הוא צריך לפצל את הקשב שלו, לפצל את הכוחות ולא לרכז את כולם ברצועת עזה. לנו כצבא הרבה יותר נוח לרכז, לפעול על פי כל ריכוז המאמץ, ולפעול רק בזירה אחת ולהשאיר את האחרות משניות, וזאת הסיבה שלא ראינו עוד עכשיו תמרון בצפון. אנחנו, לדעתי, מה שאנחנו רואים במים האחרונים, זה איזשהו שינוי מגמה, אני חושב שלא לא סתם אנחנו רואים ירידה בכמות, בימיים שלושה האחרונים, בירי מכיוון לבנון, לדעתי, כמו שאני מבין, ישראל העבירה איזה שמסרים לבנון ולכן, וגם למדינות אחרות, ולכן אנחנו בימים האחרונים, אזרחים רבים ממדינות שונות, קנדים ומדינות אחרות, היום נמצאים בזאת התעופה, ועוזבים את לבנון, אני מעריך שעברו פה איזה שמסרים שצהל הולך לפעול בצורה הרבה יותר משמעותית, חיזבאללה מבין את זה, איראנים מבינים את זה, אני לא חושב שהם היו רוצים כרגע למצוא את עצמם, בחזית כזאת שאנחנו מתמרנים בתוך לבנון, כשלאיראנים עדיין אין יכולת, עדיין מספיק משמעותית כדי לפתוח חזית גם מהצד שלהם, הם היו מעדיפים לפעול בכמה זירות במקביל, ולא היו רוצים להפסיד עכשיו את החיזבאללה לחלוטין. אני חושב שגם במידה רבה החיזבאללה בשלב הזה מבין שפגיעה בלבנון היא תהיה מבחינה כלכלית קשה מאוד ללבנון כמדינה, וגם הלחצים הפנימיים, תזכור ש האזרחים בלבנון הם, הם מעורבים מאוד, זה לא רק שיעים, יש גם סונים ויש נוצרים ויש דרוזים וכן הלאה, ויש שם מערכת לחצים שהיא מאוד מאוד משמעותית, ואני חושב שחיזבאללה מנסה בימים האחרונים למתן, וגם הסרטונים שהוא מפיץ והאיומים, ככל שאתה רואה שאיומים הולכים וגדלים, זה גם נובע מלחץ, זה מנסות להחזיר את ישראל, לקחת אותה צעד לאחור, ולא להגיע למה שהרבה יותר משמעותי. סליחה שאני אומר, אבל אתה מדבר על שאולי חיזבאללה מנסה למתן. כבר לפני הרבה שבועות התבטאו גם, כמדומני שר הביטחון הלא סגור, אבל גם פוליטיקאים ואנשי צבא שאומרים, אם החיזבאללה יעברו את הגבול, אנחנו לא נעבור בשתיקה ונמחק את לבנון. ומאז,
פינו עוד ועוד יישובים, כמות הפצצות והטילים והכתבמים שמגיעים לצפון הם אימתניים, הם מספרים דמיוניים שאף אחד לא חלם עליהם לפני לא הרבה זמן. בפועל הם עברו את הגבול כבר לפני חודשים ולפני שבועות בוודאי. הם בפועל, הגבול כבר לא נמצא במקום שהוא היה פעם, הגבול נמצא כבר כמה קילומטר פנימה, כי הם כבשו את הצפון, הם כבשו את מטולה וכבשו את יישובי הצפון, הם בשליטה מלאה שלהם. האזרחים שלנו בוודאי שלא מגיעים, הם התפנו משם, הם מפציצים בתים, מפציצים בניינים, החקלאות שם נעלמה לחלוטין מיישובי קו הגבול עם הצפון. זאת אומרת, הצפון כבר נכבש באופן מעשי, נכבש. אז מה זה אומר שהם מנסים להתמתן, ולמה אנחנו מחכים? האם אתה יכול לתת לנו כיוון? אני אנסה להסביר. תראה, בחודשים האחרונים אנחנו הגענו למציאות של ירי של בין 70 ל-100 רקטות וכתבמים ביום. בשבוע האחרון אנחנו מדברים, אני חושב שבשבת האחרונה היו שתי רקטות, וגם לאורך השבוע האחרון הייתה ירידה מאוד משמעותית. עכשיו זה לא שהחיזבאללה כרגע נמצא באיזושהי כלכלת חימושים. זה לא שהוא סובל מאיזה פער חימושי. אם הוא יורד בירי, יש לזה סיבה. וצריך רגע לשאול מה הסיבה, מה קרה פה בשבוע האחרון, שלמעשה הוא יורה פחות. אז בהתחלה ניסינו להסביר את זה דרך זה, שהיה את החג בשבוע שעבר. והיה פה את הביקור של המתווך האמריקאי. אבל גם אלה עברו, ואני חושב שבסופו של דבר החיסולים המשמעותיים שעשינו בשבועיים האחרונים, יחד עם המסרים המאוד משמעותיים שישראל מעבירה למדינות, כנראה למדינות העולם, שהנה אנחנו הולכים לקראת תקיפה והיא כבר מבקשת מהם לפנות את האזרחים שלהם, אני חושב שהחיזבאללה מבין שיש פה עליית מדרגה מצידנו, ולכן הוא לא רוצה לעבור איזשהו גבול מסוים, שאולי אני מניח שכנראה, זה לא שהוא לא רוצה להשמיד את מדינת ישראל, אבל יכול להיות שכרגע, בשלב הנוכחי זה לא הכי נוח לו, הוא היה רוצה לשמור את העוצמה שלו לזמן אחר. שוב, זאת הערכה, אני אומר אותה רק על בסיס כמות החימושים שמשוגרים לעבר ישראל בשבוע האחרון, אני רואה גם במקביל את הפעולות שקרו, פגיעה בבחירים מאוד משמעותיים לחיזבאללה, והחיזבאללה מאוד רגיש לפגיעה בבחירים שלו, וגם ההתפנות של אזרחי חוץ רבים מלבנון, ואני יכול להניח, אם אני מחבר את כל הנקודות האלה, שיכול להיות שזאת הסיבה. יחד עם זאת, אני מקווה שדווקא ישראל ינצל את האירוע הזה, לא כדי ללכת צעד לאחור, אלא כדי ללכת שני צעדים קדימה. ובמזרח התיכון נבחן לא מי שמדבר, אלא בעיקר מי שפועל. ולכן צריך לפעול בצורה הרבה יותר משמעותית, דווקא עכשיו, בדחיה, ואפילו גם נגד תשתיות אזרחיות, מדינת לבנון לא חפה מאחריות, כלפי מה שקורה במדינת ישראל, החיזבאללה פגע פה בצורה משמעותית מאוד בבתים של אזרחים, כדי לפגוע גם כלכלית במדינת ישראל. בלבנון לא משלמים פיצויים למי שנהרס לו הבית, ופה מס רכוש, משלם פיצוי על כל בית שנהרס, ויש פה משמעות כלכלית אדירה למדינת ישראל, והחיזבאללה מבין את זה. זה אחד המטרות שלו. אני חייב להביא הערה של עזיתה, שהיא מתקנת אותי, אני מקבל, בפועל כמובן שהצפון לא נכבש, צהל עדיין נמצא שמה. אני התכוונתי שהכיבוש... כן, אבל אני מקבל את ההערה, לא נכבש על ידי חיזבאללה, לשמחתנו. אויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן. קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטווק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן.